אני נמצא במרכז הר וגיא, לפני חצי שעה התרחשה פה דרמה. הכל התחיל במסיבה למסיבה, שם כמה מפגרים ניסו לארגן מחאה, הם רצו לצלות בבית ספר בשרים. חשבו שזה מה שיעשה אותם גברים, פרסו מחצלות והדליקו גזייה. הגחלים בערו, הייתה חושילינג אווירה. חדר אוכל ממול, בדיוק הייתה בגרות. איזה חוסר התחשבות בבגרות, ממש חוסר התחשבות בבגרות. זלזול רציני באחרי הבגרות. דורית יצא מחדר מורים, שם לא ברור מה הם עושים. הרי זה היה יום חמישי, מה אפשר כבר לעשות ביום חמישי? אולי הם שוב שותים מרק, אבל זה היה בכלל יום קיצי. למה לשתות מרק ביום קיצי? מי בכלל שותה מרק ביום קיצי? דורית זיהתה את מחזור נון השובבים, קבצה את עיניה לוודא שאכן מנגל הם עושים, ואכן מנגל הם עושים. היא פתחה בצעקה, מה נראה לכם? מה זה הדשא שלכם? ואז איזה ילד צעק, זה שאבא שלי כבר לא מנהל, זה לא אומר שאני לא מחליט, אז מצידי תצאו עם זה לפארק או לכל מקום אחר בדפנה, אין בעיה דורית, מיד נצא עם זה לפארק. היא הלכה באמונה שלמה, באמונה שלמה. כמובן שהם שיקרו והלכו למסגדים, כפי שציינו מקודם, הם שובבים. הם פרסו מחצלות והדליקו גזייה. הגחלים ברו שנית והייתה פי 2 האווירה, אין סיכוי שיעשו את האווירה. ואז דורית הגיחה מהשיחים, כשפניה אדומים מעצבים, י"ב רצו מצד לצד. דורית הקיפתה מסגד, ושהוא צעק מהצד השני, הרי הם לא שמעו כה היה בצד שני. כולם צרחו מי זה אלשין, כנראה זה עשן של שין, דווקא לא ציפינו שהעשן זה שילשין. השלב הזה לסיפור יש כמה גרסאות, בכל זאת מסיבת סיום אז נספר את הגרסה שתוציא את הבית ספר טוב. ואז המנגל התעופף 9 מטרים באוויר, אף אחד לא יודע איך זה קרה, אף אחד לא יודע איך זה קרה. מה אתם משקרים? כולכם הייתם עדים וראיתם מה קרה. גם אני ראיתי מה קרה, ומה שקרה זה איך יעוף גוזל אם שוברים לו את הכנפיים? 16 ילדים ושוב ונשארו רעבים, כאן י"ב נפרדים. הר וגיא, הר וגיא,